בוקר טוב, המפקד. ויקי, קום, שלא נאחר. ויקטור! מי? מה? הנה, יקירה, קמתי. בוקר אחרון לפני הדרגה החדשה. מתרגש? אני לא הצלחתי לעצום עין כל הלילה. כן, בקשה לי. גם אני. איך אני נראה? נראה לי ששכחת משהו. אופס, נכון. ויקטור! הפעם האחרונה שאנחנו רואים את הטקס מהצד הזה של החלון. כל כך גאה בך שסוף סוף קיבלנו את התפקיד. זהו, לגבי זה... לחיי המעבר לבסיס החדש. ויקי, ייצוגיות. הוא מגיע. תסתכל טוב ותלמד, שלא תעשה לי מחר פדיחות ביום הראשון בתור הכומתה הבחירה בבסיס. משוחררים. טוב, אז שנלך לפרוק את המימיות החדשות שהגיעו אתמול. לפרוק? ויקי, היום אנחנו באריזות. אריזות? לא, לא, אני רציתי להגיד לך ש... בוא כבר! כן. וכמובן, משחת נעליים, ניקח שתיים. לא, בעצם, ניקח הכל. אנחנו לא רוצים להיות תלויים שם באפסנאי, נכון, ויקי? מה זה פה? אוי, את זה כבר ממש לא נצטרך. לפח. וזה, זה עדיין כאן. וואו, שכחתי את זה. אני לא יודעת, נשמור. מה אתה אומר, ויקי? השתננו. על הבקע שלי. אתה השתנית. מה? ויקטור, מה זה עושה כאן? חשבתי שנפטרת מהשטות הזאת. אוח, לפח! ויקטור, הכל תקין פה בפנים? מה זה כל הבלגן הזה? המפקד, אני בדיוק פורק את המימיות החדשות שהגיעו. טוב, שאני לא אראה את זה שוב. אתה דואג לארגן לי את כל הציוד לטקס עד לשבוע הבא כמו שסיכמנו, כן? ויקי... בלי טעויות הפעם. ויקי? הוא לא יודע שאנחנו עוזבים? תענה לי. בשבילי את כבר מזמן הקומתה הבחירה בבסיס. אני לא יכולתי לספר לך, כי אני לא רציתי לאכזב אותך שוב. את יודעת שתמיד יש לך את הכתף שלי להישען עליה. ואולי, אולי, אחרי הכל אנחנו לא התקבלנו, כי אנחנו באמת לא מתאימים לתפקיד הזה. אנחנו? אני רק משקיעה בך כל הזמן, ואתה זה שלא עושה שום מאמץ כדי לצאת מהכוך החשוך הזה. אבל את אומרת את זה כאילו לא נשארתי כאן בשבילנו בכל פעם שהייתה לי אפשרות להשתחרר. כן? אז אולי באמת היית צריך לברוח בהזדמנות הראשונה שהייתה לך. ואז היית גר היום בכפר הפסטורלי הזה שלך, כמו שתמיד רצית. די, בקה שלי, בקה, את יודעת שאת הדבר הכי חשוב לי בעולם. אז למה אתה ממשיך לקבור את החלום שלי עמוק בתוך המדפים האלה? אוף! אני מרגישה כל כך... חנוכה איתך. בקה. את רוצה שאני אפתח כפתור?
35 שנה אני מנסה לתקן ציוד פגום. לוואי והייתי יכולה פשוט להסתכות עליך ולקבל חדש. מדמוזל בקה? מה ויקטואר? ויקי,